כשהלב בוכה, רק אלוהים שומע. הכאב עולה מתוך הנשמה. אדם נופל לפני שהוא שוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. כשהלב בוכה, הזמן עומד מלכת. האדם רואה את כל חייו פתאום. אל הלא נודע הוא לא רוצה ללכת. לאלוהיו קורא על סף תהום. שמע ישראל אלוהי, אתה כל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט, וכשהלב שותק, הנשמה זועקת. שמע ישראל אלוהי, עכשיו אני לבד. חזק אותי אלוהי, עושה שלא אבחר. הכאב גדול ואין לאן לברוח, עושה שיגמר כי לא נותר בי כוח. חלק בלתי נפרד מהלב שלנו. אדם מיוחד, יחיד ומיוחד, באמת אלי הוא בן אדם יחיד ומיוחד. ואני רוצה לספר קצת, לנצל את ההזדמנות הזאת, לספר קצת על התכונות האופי של אלי. מי זה אלי? אז אלי, שתדעו, הוא אדם ישר, אמין, מצחיק.
שהיה בזמנו, היו לנו מכשירי קשר. היה עוד עולה לנו כסף לדבר בקשר, כל דקה היה עולה הרבה כסף. אלי לא עזב את הקשר. היה נאמבר 1 בדיבורים, ותמיד מכניס לנו אנרגיות טובות. כל הזמן מצחיק אותנו ומבדר אותנו. אומנם זה עלה לנו כסף, אבל קיבלנו פתאום בחינם. אז זה אלי, תדעו, תמיד, כמו שפרוספר אמר, לאן שהוא מגיע, מביא את האנרגיות הטובות שלו. מאוד מסור, חרוץ מאוד, למרות מה שאמרתי על השכמת הבוקר, כשהוא היה קם, שתבינו, זה הדור שעובד סביב השעון. לא נחים, ביום בלילה, עבודות 12-1 בלילה, סוחבים פסנתרים, מקרים, לא מה? עם חיוך, עם אנרגיות טובות, לא תלונות, לא אח, לא מה, יש עוד משימה עושים. אני אומר לכם, באמת, אני מצדיע לדור הזה, ולך במיוחד, אלי, על כל העמל שלך. לא מובן מאליו, באמת לא מובן מאליו. תמיד עם אנרגיות טובות. אלי הוא אדם ששמח בחלקו ומשמח אחרים. כמובן אני הייתי הנהג היחיד בג'ובוס. אז יום אחד שלחו אותי לבת ים לפרוק ליפט. יודעים מה זה ליפט? ארגז אחד. והליפט הזה עמד באמצע המשאית, באמצע הפלטה של המשאית. ויצאתי לדרך, אז היה את המכשירים הקודמים. שלום בכסף. ובזמנו באתי עם הליפט הזה לבת ים, חייבים לדווח ללקוח, תבוא ותראה את הרגע שהוא סגור עם בנדים והכל, שיראה שפותחים את זה לידו. וככה זה היה, קראנו ללקוח, הלקוח הגיע למטה, ראה הכל בסדר, פתחנו את הליפט, איך שאני פותח את הליפט, החליקה תמונה, הייתה ממש על הדלת. החליקה תמונה, מה זה נפלה לו כמעט על הרגל, ללקוח. טוב, אמרתי לו, לא נורא, אנחנו נתקן לך את זה, יש לנו אבא ואמא בחברה, אין לך מה לדאוג. לא, אני צריך לדעת מי משלם לי את התמונה הזאת. אמרתי לו, תשמע, אנחנו עוד התחלנו לעבוד. מי משלם לי את התמונה הזאת? אני אומר לו, אדוני, בוא נתחיל לעבוד, יכול להיות שישדר עוד משהו. אני מדבר ישר לבן הבית. בקיצור, לא, אני צריך לדעת מי, מה, הוא עמד על זה ואני מתווכח איתו, מתחנן, כלום. אי אפשר לעבוד. טוב, בוא נעלה לך הביתה, אני אתקשר לבעל הבית, נגיד לו מה שקרה בזה. טוב, תשמע, רק נכנסתי הבית, עוד לא עשו לי קו, עוד אז, בקיצור, אין לו קו טלפון גם כן. טוב, אז מה עושים? אתה יודע מה, בוא שב בסיב המשאית. ונודיע לבעל הבית דרך המכשיר. קשר לאלי לוי, אלי לוי שומע, אומר לי, הוא מאוד הקשיב לי, שומע הכל. אמרתי לו, תשמע, פתחנו קליפט, החליקה תמונה, ונפלה והלקוח יושב לידי. אני מסביר לו, הלקוח יושב לידי. התמונה החליקה והתמונה לא נפגעה, אבל הזכוכית נפגעה. וצריך להחליק את הזכוכית. תביא בו, תגיד לו, זה הגיע שבור מהנמל. שמע ישראל אלוהי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בעיניי דמעה, הלב בוכה בשקט.